זה הקקנוע. הקקנוע יש לו מערכת שאיבה, כמו שאתם רואים, צינור יניקה, אני מתקרב, והנה זה הצינור יניקה, במערכת חיטוי. הקקנוע יש לו מנוע שאיבה. יוסי, תפתח את הארגז. תזוז בבקשה קצת. זה המנוע שאיבה עם מכל שאיבה כ-15 ליטר. עכשיו אנחנו נצא לפעולה של אופנוע, הקקנוע של שאיבה. עכשיו אנחנו נראה את הקקנוע בפעולה, איך שהוא שואב את המוקשים פה. יוסי, בוא, שאב את המוקש הראשון. בשניות ספורות זה נשאב. ממשיכים לפה. יוסי שאב. יפה מאוד. יוסי, מה אתה אומר על הקקנוע? מאוד נוח, קל לעבוד עם המשאבה הזאת, בבהילות ובמהירות. שיהיה לך המשך יום נעים. גם לכם.